חברים, כאן איתן. בואו לשחק איתי. איפה משחקים? דקה רגע. הנה. מה אתם רוצים שנשחק? וואי, אני אלמד אתכם איך נכנסים לישראל לפקות. הולכים לפה, כותבים פסטיגל, יופיע לכם פסטיגל, תיכנסו לאיזה יש פה כזה, שוב כזה, אני ממליץ להיכנס לזה. יורדים למטה, ואז יש ישראל הפקות, לחלוץ, ואז יש פה, ואז לוחצים פה, ככה, וככה, ואנחנו בישראל. יופי, אנחנו עכשיו אנחנו נכנסים לפה. חבר'ה, לג'מבו, אתה כל כך נחמד, עכשיו אני בג'מבו, ג'מבו, אני איתכם בג'מבו, אתם כבר לא לבד, תיקח אותי לג'מבו, ג'מבו, תיקח אותי לג'מבו, אתה כל כך נחמד, עכשיו אני בג'מבו, ג'מבו, אני איתכם בג'מבו, אתם כבר לא לבד. איך זה שכולם גדלו עליי ורק אני לא גדלתי? רגע, ישבתי לכם. לא, אלה לא. לא, אלה לא. אני אעשה את זה משהו שנייה. נכנס לפקות. דקה. לא רוצה חבר'ה כאלה, רוצה. בעלים.
זה אני רוצה. פה אני אסביר לכם שוב. הולכים לחיפוש. דקה, אני אעשה לכם בהתחלה. הולכים לחיפוש, זה. הולכים לחיפוש, זה. לוחצים. ואז כותבים פסטיגל. פה כותבים פסטיגל. לי יש כבר פסטיגל. עד שהופיע לכם כזה, אתם צריכים להיכנס. נו, באמת. כרגע יש לי פה. כמו שאמרתי, יש לי פסטיגל. נכנס לפסטיגל. עושה. ואז אני יורד. יש פה ישראל הפקות. רגע, דקה. שנייה, אני בודק את זה משהו. אז אנחנו הולכים לפה, לחצים. ואז יש לנו כאלה. אנחנו לוחצים על זה. דקה. יש ישראל הפקות ויש אותו, ואז אתם בהפקה. ואז אתם בהפקה, אתם נכנסים לפסטיגל. מה הולך פה? איפה להקת וויסס? איפה להקת וויסס? לא, מה זאת אומרת השיר נגנב? נטע קסלר? היא עושה לי בדיוק מה שהיא עשתה לי לפני חצי שנה ואני זוכר את זה כאילו זה היה לי. ועכשיו, בשידור חי, קבלו את להקת השנה, להקת וויסס. על הכלי, הוא מכתיב את הקצב עם הפן חולל, יוני! היא הבסיסטית המדהימה עם המוח הדס! לזמר את הליווי שלה, יש קול בלתי נשכח, יש לו חשמל בגיטרה וחשמל בידיים, הזמרת הראשית של הלהקה, אישה, היא רוקדת, היא היוניקורן של להקת וויסס, אני יודעת שמה
הסרטון שלנו